שוב שלום לכם. מזג האוויר הסוער הוביל להצפה גדולה במערת המכפלה בחברון, כשהרשויות שאמורות לטפל בסיפור הזה לא עושות את המוטל עליהן. וכדי להבין את הסיבות, מצטרף אלינו עכשיו נועם ארנון, דובר היישוב היהודי בחברון. ערב טוב. ערב טוב. אז תסביר לי, אתם פונים לרשויות, ומה התשובות שאתה מקבל? אי אפשר לקבל תשובה ברורה. כל אחד מטיל את האחריות על מישהו אחר. הסיפור איכשהו נעלם בין הכיסאות, ואנחנו מחכים עם מערכת שהיא כבר מוכנה, שהושקעו בהכנתם מיליוני שקלים, גג יפהפה שכבר מפורק ומוכן ומחכה להצבה, מחכים לאישור, והאישור הזה מתמהמה כבר... כמה זמן אצלכם כבר נמצא הקירוי הזה, הגג הזה? כבר 10 שנים. לא להאמין. לא להאמין. ומחכה שמישהו יתקין אותו. אנחנו מוכנים להתקין אותו. וכל חורף, אני מנחשת שכל חורף זה קורה מחדש, ההצפות האלה. נכון. זה לא חדש. בוודאי שלא, ונזכור שמערת המכפלה זה אתר המורשת היהודי הראשון בהיסטוריה. הממשלה הכירה בזה. וחברים, תתעוררו. כל גשם וכל חורף וכל שלג, המקום מתמלא, מוצף במים, אנשים צריכים לנדון בין המשלוליות שם או להירטב או לטבול במים. מה בעצם גודל באמת הנזק? אנחנו רואים עכשיו גם תמונות במקביל. זאת אומרת, המים ממש אנחנו רואים. עכשיו השנה אנחנו מדברים על השיטפון הראשון של השנה, אבל יהיו עוד, ויהיו עוד הרבה, ויהיה גם שלג. המקום מתמלא בגשם ובשלג, בקור, אז אנשים נאלצים לעשות את דרכם בתוך נחלי מים. זה קצת בזיון לאומי, אבל יותר מזה, זה מעיד על חוסר התייחסות שלנו למורשת האמיתית שלנו, שנותנת את הטעם לקיומנו בארץ הזאת, וזה צריך לזכור, זה לא רק איזשהו אתר תפילה או אתר היסטורי, זה השורשים, כאן נמצא ישראל הראשון בעולם, וממשלת ישראל, שנושאת את שמו של ישראל, שהוא יעקב, ממשלת ימין גם, ממשלת לא תגיד, ימין, כן. איננה מוצאת את היכולת הזאת להכריע בדבר הזה, ולאפשר לנו, אנחנו לא רוצים שום שקל מהמדינה, לאפשר לנו לבצע את העבודה, הכל מוכן, הפרויקט מחכה, תנו לנו לעבוד. הצד הערבי מתנגד לתיקון? אני חושב שכן. בואו נזכור שתחת הכיבוש המוסלמי, מאות שנים, מערת המכפלה הייתה סגורה לכניסת יהודים. הערבים בכלל לא רוצים אותנו באף מקום, וכמובן לא שם. כך שאם נשאל אותם, לא נגיע לשום דבר. הם צריכים... לא סובלים מההצפות האלה, הצד שלהם? לא, לא, לא. כי לערבים יש אולמות ענקיים, יפים, יבשים, נהדרים. אין להם שום בעיה. אין להם שום בעיה. הבנתי אותך. טוב, אנחנו רק נשאר לנו לעקוב ולקוות שמשהו יצא מהסיפור הזה. אני רוצה לעבור איתך לנושא הביטחוני, דווקא בתור תושב חברון. עד כמה אתם מרגישים את גל הטרור הזה יותר מפעמים קודמות? בוודאי, בוודאי. זה קורה, וזה קורה לצערנו לעתים יותר מדי קרובות. לא דווקא ממש באזורים הסמוכים, אבל באזור שמסביבנו. אבל אני אגיד לך את האמת, אני לא מתפלא. 20 שנה, בערך 20 שנה, מאז שהעבירו את השליטה ברוב העיר חברון לידי הרש"פ, לידי אש"ף. 20 שנה של הסתה לאלימות, חלק על ידי אש"ף, חלק על ידי החמאס, וגדל פה דור של טרוריסטים. אין פה מה להתפלא. וכדי לפתור את הבעיה הזאת, מה שכתבתי גם, ואני קורא עכשיו מכאן לממשלה, לשחרר את חברון. לשחרר את חברון מציפורני הטרור, לשלוט בעיר חברון. אתם מרגישים פחות מבקרים שמגיעים, נגיד עכשיו בחג, בחנוכה? זה מורגש? בוודאי שזה מורגש. ולכן כאן, כל מי שצופה בנו, חברים יקרים, זה הזמן לבוא. דווקא עכשיו, אפשר לבוא בביטחון מלא, ודווקא עכשיו לבוא, וצריכים לבוא, להביע הזדהות, להביע חוזק, כדי שבעזרת השם נוכל לצאת מהבעיה הזאת אל העתיד. ואני אומר עוד פעם, חברון תהיה מוכרחה בסופו של דבר, להיות חלק ממדינת ישראל. בואו נעשה את זה עכשיו. עכשיו זה הזמן לשחרר את חברון, להשליט בשלטון ישראלי מלא ונאור ויעיל והגון, ולהוציא אותה ממעגל הטרור ולהעביר אותה למעגל הישראלי הנכון. אם נחזור לאותה הצפה שהתחלנו איתה, יכול להיות שהמצב הביטחוני הוא גם חלק מהסיפור שלא מטפלים בזה? יכול להיות שיש קשר? לדעתי אין שום בעיה. מדובר כבר על הזנחה של 10 שנים. כשכל משרד זורק את הדבר למשנהו, מישהו צריך לקחת אחריות ולומר, חבר'ה, קדימה, תעשו את זה, יש גשם, יש שלג. דרך אגב, אני מזכיר שלפני שבוע נדקר במצבו קשה מאוד הגנן של מערת המכפלה. פעם היו הממשלות נותנות תגובה ציונית על כל פיגוע, על כל אירוע, היו עושים משהו טוב כדי שפחות עם ישראל יצא עם רווח מהאירוע. אתה אומר שגם במישור הזה כבר לא שומעים את אותם קולות. לא שומעים את זה, אבל אני אומר מכאן, זאת ההזדמנות.
יהודי יקר, גנדי קופמן, שכולנו מתפללים להחלמתו, הגנן של מערת המכפלה נדקר, תנו לנו לשפר משהו חיוני וחשוב מאוד לעם ישראל במערת המכפלה. זה הזמן. זה נועם ארנון, מי ייתן והמאבק הזה יישא פרי. תודה רבה לך. כן, תודה.